כי אני חושב שפתחת לנו צוהר פה לנושא חדש לחלוטין, גם לראות את ההשפעות של מה שקורה בקרן אפריקה, גם על דברים שיקרו לאחר מכן, גם בלוב וגם במקומות אחרים, ותודה רבה. המרצה השני שלנו במושב זה פרופסור ישראל, פרופסור אמריטוס ישראל גרשוני מאוניברסיטת תל אביב, בעל שם עולמי בחקר של מצרים. ולאחרונה פרסם פרופסור גרשוני שני כרכים על מצרים במלחמת העולם השנייה, יש לו ספרים על האינטלקטואלים במצרים, גם בין שתי מלחמות עולם, על הפשיזם, ספר חשוב על לפסל תרבות במצרים, על המוטיבים הלאומיים, של התרבותים הלאומיים של מצרים, קיצור, מצרים, ישראל גרשוני, שני דברים שהם חד, ואני ממש ממש שמח ומודה לו שהוא בא להרצות בכנס שלנו. ופרופסור גרשוני ידבר על האיום הנאצי על מצרים במלחמת העולם השנייה ויהודי מצרים. תודה. סליחה, אפשר לחמם את המקום? המקום חם. לא, נשאר. אופן. לא, תסתגלו. תודה רבה. אני רוצה להודות כמובן לחיים ולמערכים שלנו כאן ביד בן צבי. כשהייתי נער בקיבוץ חולתה, אני חושב שהייתי אז בן 6 או 7, יצחק בן צבי הגיע לחולתה לאירוע פתיחת ייבוש החולה. לא יודע אם אתם זוכרים את העניין הזה. ב-58, 75 שנה ליסוד המעלה, הוא גם כן הופיע ביסוד המעלה. כך שיכולתי לראות אותו פעמיים. הפעם הראשונה הייתה טיפה יותר מביכה, משום שהוא התארח לפני שהוא הלך לטקס שנערך בחדר האוכל של חולתה. הוא התארח אצל ירחמיאל עשה, שלימים היה חבר כנסת באחדות העבודה, בדירה הקטנה שלו. והנשיא ביקש להיכנס לבית הכיסא, קראו לזה פעם, על מנת לעשות את צרכיו הידועים, כן, ונכנס. הוא פשוט לא הצליח לצאת. וכל המאמצים לכוון אותו אל המפתח שיצא אלו חרס, ואז העלו מי שעומד לפניכם לתוך חלון קטן שעוד נשאר, קראנו את הרשת, נכנסתי ופתחתי לו את המפתח, וכך יכולתי להכיר את הנשיא השני של מדינת ישראל. סליחה על הפתיחה, אני הבאתי את זה עכשיו בתוך חלטורה. כן. ואיזה שעה זה? אני חושב שזה היה ב-52 או 3. היבוש בעיקרו של ה-54-56. אתה גם היית שם. בחולתה, הבנתי, טוב? אני אולי עזבת קצת לפני שאני עזבתי. כן, היית שם בטקס הזה? בסדר. אני מביא אותנו עכשיו למצרים. אני לא בדיוק חקרתי בספר שלי דווקא את היהודים במצרים, כך שאני אביא איזה הקשר כללי של הלחץ העצום, הנאצי, בעיקר ב... קורס אפריקה של, כלומר בחיל אפריקה של רומל, ואני אציג את היהודים בתוך ההקשר הזה. אבל נתחיל ממקום אחר. כארבע שנים לאחר תום מלחמת העולם השנייה, בסוף 1949, עורך הירחון האמריקאי החשוב, Foreign Affairs, פנה לאחד הפילוסופים הגדולים של המאה ה-20, לעזריה ברלין, לאוקספורד, לכתוב מאמר על רעיונות פוליטיים במאה ה-20. זה הופיע אחר כך תרגום גם בעברית בספר הזה, 4 מסות על החירות. וזה עבור גיליון האמצע של המאה ה-20, כלומר 1950. ברלין פותח את המאמר, אני מתרגם בעברית, יש תרגום יפה של יעקב שרת, פותח את מאמרו במוטו של לאו טרוצקי, שנרצח ב-1940, לא בדיוק ראה את השואה. והמוטו אומר כך, החפץ לחיות חיים שלווים, רגועים, הרע לעשות בהיוולדו במאה ה-20. המרכזיות, כמובן ברלין ניסה לבטא את זה, לבטא בזאת את הטראומות של המאה ה-20 עד 1950 או 49, את מלחמות העולם, את מה שהוא כתב אחר כך בפוטנוט, הזדעזעות ממעשה סטלין, זאת אומרת זה לא רק היטלר, גם סטלין, הטוטליטריות
שכמובן כבר הייתה יותר ברורה בסוף שנות ה-40, תחילת שנות ה-50. וכמובן גם הטראומה כיהודי, השואה ליהודי, למרות שהיו כל מיני רכילויות, כאשר הוא ישב בוושינגטון, לא בדיוק העיר את האמריקאים לנושא של השואה. וכפי שאני אמרתי, גם טרוצקי נרצח ב-1940 ולא הגיע על השואה או תוצאותיה מלחמת העולם השנייה. אבל אני רוצה לקחת את המוטו הזה, עכשיו להסיט אותו למזרח תיכון. כיצד זה קשור למזרח תיכון הערבי, טורקי, איראני ולמצרים? אני אחרוג מעט ממה שכתבתי בספר, בספר מספיק ארוך של 1400 עמודים, ואני אציג את הדברים קצת אחרת, יש עדיין מה לכתוב על מצרים מלחמת העולם השנייה. כמובן, המזרח תיכון עבר גם הוא טלטלות עזות בשתי מלחמות הגדולות, זה תועד היטב לידי חגי ארליך, מוסטפא קאבה, מלחמת העולם הראשונה, מלחמת העולם השנייה, מלחמת העולם הראשונה, רצח הארמנים, השינויים הגדולים של המזרח תיכון, נפילת האימפריה העות'מאנית ותקומת המדינות הלאומיות, המרידות, מרד 1919, חוגים לו שנה-שנה במצרים, מרידות אחרות בעיראק, הטלטלות המזרח תיכוניות מאוד ברורות, רצח השורים, והן נכנסות היטב לתוך בין שתי מלחמות העולם ולמלחמת העולם השנייה. כלומר, המימרה של טרוצקי היא לגמרי רלוונטית גם למזרח תיכון. מי שנולד במאה ה-20 הראה לעשות כך, גם בתחומים של המזרח תיכון. כאשר היטלר עלה לשלטון ב-1933, השפעתו באירופה בעולם גברה כידוע, וגם ההשפעה על המזרח תיכון ניכרת מאוד. ועל כך עמדו רבים, ביניהם כמה ספרים שלי, אני תיעדתי בעצם את ההשפעות האלה על מצרים ב-1922, וכמה ספרים. ומכל בחינה של תעמולה, של הפגנות, של הסתה, של סוכנים, של ריגול, של רדיו ברלין ב-38, רדיו ברי ב-34, הייתה הסתה, תעמולה, לחצים, שגרירים שפעלו, סוכנים על המזרח תיכון, מטעם הפשיזם והנאציזם, שמצאה הענות לא קטנה בתוך קבוצות של צעירים, פשוט פעם אני מפנה לספרים החשובים של חגי ארליך בנושא, בעיראק הפוטוה, במצרים מצר אל-פתאה, במצרים הצעירה, לבנון הפלנגות כמובן, סוריה, אוסבדלם, אל-קאומי, אני לא נותן תרגומים עכשיו, כלומר הייתה בהחלט הדהוד ותהודה יחסית חיובית לבואם של הפשיזם והנאציזם. אני בעיקר תיארתי דווקא את ההתנגדות, אבל הייתה גם דבר כזה, כלומר גם בהתנגדות אתה בעצם מוצא התייחסויות רחבות מאוד לפשיזם ולנאציזם, למשל מלחמת אתיופיה. הקדשתי לכך פרק רחב מאוד ליחס של מצרים למלחמת אתיופיה ב-35 ובעצם עד 41. והמזרח תיכון געש, אין שום ספק, עד 39 פרוץ המלחמה. עכשיו אני רוצה לעשות משהו של comparative studies, לעשות השוואה ולחזור למזרח תיכון. אני רגע אקפוץ לאוסטריה ולגרמניה של שנות ה-30 עד לפרוץ המלחמה. אני מביא כאן נתונים בסיפרו של יעקב שביט ויהודה ריינהרץ, בספר הנפלא, לקראת 39, התנהגות היהודים והארגונים היהודים הבינלאומיים. זה ספר שראוי לקרוא אותו, כי יש בו הרבה מאוד מידה של ביקורת, גם על ההנהגה היהודית והציונית, ערב המלחמה. ביקורת וגם דברים חיוביים במידה מסוימת. ובכן, אני נותן פה נתונים. בתחילת יולי 39, התפרסם מתקן אוכלוסין של אירופה בגרמניה ובאוסטריה, ב-17 במאי 39. כלומר, כחודש וחצי לפני כן, עכשיו התפרסמו הנתונים. היה מפקד אוכלוסין גדול, ונתפרסמו הנתונים, שצריך להאמין להם. מכ-650,000 היהודים שחיו בגרמניה בשנת 1933, נותרו בה 300,000 נפשות. אנחנו עוד לפני המלחמה. כ-200,000 יהודים היגרו ממנה, כ-30,000 איש היו כלואים בבתי הסוהר ובמחנות הסגר, כ-20,000 איש איבדו את עצמם לדעת, ו-8,000 נרצחו. גרמניה, אוסטריה, מ-300,000 יהודי אוסטריה נותרו 140,000 איש בלבד, ב-39. 130,000 איש היגרו, כ-10,000 נאסרו, מספר דומה שלחו יד בנפשם, ו-5,000 נרצחו.
ידיעות על התעללויות ורצח מחנות הסגר וכך הלאה וכך הלאה. יש פה תיאור מאוד ברור מה קרה עוד לפני המלחמה. עכשיו אני חוזר למזרח תיכון ועוסק לצערי הרב בדם, בהרג, בשלב מסוים בהרצאה שלי. גם במזרח תיכון, מעבר לרצח הנורא הארמני מלחמת העולם הראשונה, היו מקרים של רציחות במקומות, אבל לגבי יהודים זה לא היה בסדרי גודל, מיד נגיע אליהם. בכל אופן, ניקח למשל את המרד הערבי הפלסטיני, 36-39, 280 יהודים נהרגו, נפצעו רבים ורכוש, 4,200 פלסטינים. כן? ופה ושם היו מקומות. אבל כשבודקים את הקהילייה היהודית הכללית במזרח תיכון, אני לא כל כך מתייחס לצפון אפריקה, אני פחות יודע, 800,000 עד 700,000 עם צפון אפריקה, בלי פחות, אינני מכיר מקרה, יכול להיות שאני טועה, אפשר לחקור, אינני מקריא, אני אומר את זה בצורה ברורה, של יהודי אחד שנרצח, נפגע נרצח על יסודות אנטישמיים. תשבו עד 39 בין אירופה לבין המזרח תיכון. כי להיות יהודיות במזרח התיכון, לעומת מה שקרה ליהדות אירופה. זה לפני המלחמה. המלחמה משנה את הזירה. משום שיש לנו אביב, אפריל, מאי, מרד ראשי לילה גאלני, שאפשר לקרוא לו מרד פרונאצי, אם כי אפשר גם להסביר אותו בצורות אחרות קצת, מרד לאומי, גם זה מרד שלא השתתפה בו כל האליטה העיראקית וכך הלאה. יש כמובן את המקרה הראשון של רצח יהודים בפלהוד, כן? בסוף, תחילת יוני 1941, כולנו יודעים, לפי סטטיסטיקה עד 147 נהרגו, סטטיסטיקה 178, זה בעצם הרצח הגדול היהודי הראשון במאה ה-20. וכמובן יש לנו את המופתי לאחר יציאתו בעצם מראשית לקלני דרך איראן שותפות עם היטלר ומוסוליני, אם כי אפשר כמובן לבוא ולטעון שהמופתי בורח לגרמניה או לאיטליה לגרמניה, אין לו שום נכס מאחוריו, המזרח תיכון הזה כבר כבוש על ידי אנגליה, למשל סוריה ולבנון. ולאחר, כמו שחגי הסביר, הניצחון באתיופיה וב-41 הניצחון השבת סוריה ולבנון לבריטים, וב-41 בבסה ובחורף שוכחים שאוקינלק או שינלק ניצח את רומל, אז אנחנו מגיעים לדצמבר 41 והאיטלקים שהגיעו לאלסולום שוב פעם חוזרים ללוב או אפילו יותר, בעצם המזרח תיכון כבר נמצא כולו בידי הבריטים. אבל הבריטים מחדשים את האופנסיבה, יש שלוש אופנסיבות על מצרים, גרציאני, 40, שמפסיד הפסד גדול לריצ'י ולאחרים, או שינלק, רומל הראשון, מפסיד, אוקינלק. בסדר, אוקינלק, יש אחרים שאומרים או שינלק, בסדר, אוקינלק. ובסוף רומל מתחיל את המערכה מחדש בפברואר 1942, ומגיע באמת בסוף יוני, תחילת יולי, לעל עלמין, שזה האיום העיקרי לאלכסנדריה. עכשיו, הקהילייה היהודית סבלה במהלך המלחמה הזאת, כמו הקהיליות האחרות במצרים והמוסלמים במצרים, משום שהיו הפצצות איטלקיות קשות מאוד על מצרים, היו הפצצות אחר כך גם בתקופה של רומל הראשון, וכמובן כבערך 2,500 מצרים נהרגו, כ-10,000 נפצעו, מאות אלפים פונו כל הזמן, כולל יהודים, אלכסנדרים, מקומות אחרים למרכזים במצרים, כל זה תיעדתי בהרחבה בספר שלי. מה שאני רוצה להתייחס כרגע, לצמצם, זה לראות את התעמולה הנאצית כאשר רומל עושה את האופנסיבה הגדולה של אביב קיץ 1942. אז, בעיקר ממטוסים, אלוני מטוסים, אבל גם כמובן ברדיו ברלין ובסוכנים שנמצאים פנימה, יש תעמולה אדירה שעיקרה התעמולה אנטי-יהודית, אנטישמית, ארסית. כן? שתיעד אותם ג'פרי הרף, שאני לתזה העיקרית שלו מתנגד משום שלא קרא ערבית בכלל, אבל להראות את התעמולה הנאצית ואת הכובד האדיר על יהודי מצרים בזמנים הקריטיים הללו שבעצם נמשכים עד סוף אוקטובר 1942 שמתחיל הקרב של אל-עלמיין
הוא מסיים בניצחון בריטי, ובסופו של דבר הבריטים מתעתעו עם האמריקאים במאי 1943, את כל הצבא הנאצי, וכמובן בשעה הזאת כבר המזרח התיכון כבר לא במשחק. ובכן, מצרים, יש פה פרק שלהם, מצרים הרגו את היהודים לפני שהם יעברו אתכם. זה התעמולה הנאצית על יהדות, על המוסלמים של מצרים, מוסלמים, קופטים, להרוג את היהודים. כל הסטריאוטיפים האנטישמיים, בריטניה תומכת בעניין פלסטין, אתם המצרים, מצרים למצרים, הרי אתם לוחמים כנגד הבריטים כבר עשור או שביעי. אל תסמכו על היהודים שלכם, הם גזלו לכם את הכל, הם שודדים, הם גנבים. רבי רוזוולט ורבי צ'רצ'יל, הם שולטים בכלכלה, הם בולשביקים. כל הסטריאוטיפים האנטישמיים הגרועים ביותר, מפרוטוקולים של זקני ציון ועד לאנטישמיות של מיין קאמפ וכך הלאה, מוטלת בעלונים ובכל מיני אמצעי תעמולה אחרים על ידי צבאו של רומל וסיועים אחרים של חיל האוויר הלוסטובת על מצרים, על כל הערים המרכזיות, גם הרי סואץ, גם פרברים וכך הלאה וכך הלאה, מדי יום ביומו. תן לנו דוגמה אחת שג'פרי הרט מביא. בסוף יוני 42, 3 מיליון עלונים ביום אחד על מצרים. של התעמולה הנאצית הפשיסטית, שהרט מתעד אותה במדויק, את כל הניסוחים האנטישמיים הנוראים שנפלו על מצרים. כמובן, התעמולה הנאצית מבינה היטב את כל המאבק המצרי כנגד הבריטים, מאבק שמגיע בתקופה הזאת להבשלה ולרדיקליזציה נוספת, כי מצרים היא נמצאת במידה מסוימת תחת חוזה עצמאות, אבל עדיין המאבק נמצא, וכמובן כל הרעיון של מצרים למצרים, למצרים, מצרים למצרים וכנגד הבריטים, לנאצים, יש פה מנוף יפה מאוד, משום שהם באים לגאול את מצרים. הם באים לשחרר אותה, הם נמצאים 60 מייל מאלכסנדריה, כן? וברגע שרומל ייכנס, לפי ההבטחה, כמובן זה הפעם לא יתממש, ולא יתממש אפילו לא בכתב. הנאצים מעולם לא הבטיחו עצמאות לא למצרים ולא למזרח תיכון. זה יראה ניקוסיה מאוד יפה בספר אחר. אבל כפי שאני אומר, הלחץ היה עצום. ומה היה התוצאה? האם יהודי אחד נהרג במצרים על ידי מוסלמים? כל ההסתה הזאת, אפילו לא אחד. עכשיו תשאלו את עצמכם, איך זה קרה? זה אני מסביר בספר שלי. אני מנסה לטעון שלמרות כל הלחצים הגדולים, לא כולם, יש לנו סדאטים, יש לנו מסרים פתל, ויש פה סוכנים, אבל המיינסטרים, זאת אומרת, הזרמים המרכזיים, הכבדים המצריים, ממשלות, לפני ממשלת הוואח, שגם היא הייתה בזמן, הזמן הקריטי הרי היה ממשלת הוואח, דעת הקהל, מעמד בינלאומי, מפלגות, פרלמנט, סיבל מה שאנחנו קוראים חברה אזרחית. כל האנשים הללו היו בסופו של דבר בחלופה של רומל מול השלטון הבריטי, הם דגלו בשלטון הבריטי. ולא מלחמת לחצים בריטים עליהם. נכון שהיו מיליון חיילים בריטים במצרים. אני מתעד את כל הלוגיסטיקה ואת העזרה המצרית המסיבית. אי אפשר להבין את בסופו של דבר את מונטגומרי ללא העזרה המצרית, הלוגיסטית. היא אדירה פשוט. היא קובעה מחיר אדיר ממצרים אחרי המלחמה. שהבריטים מעולם לא מאזנים, כולל לא את הכספים הם לא מאזנים. היום יש לנו מחקר חדש מאוד מעניין של פרופסור יורם מיטל, שאני לא יודע אם אתם יודעים, מותר לי, קיבלתי ממנו אישור אתמול בערב. 12 בתי כנסת נפתחו עכשיו למחקר של קבוצת מחקר מצרית יהודית, ומיטל מייצג את ישראל, סיסי פתח אותם, יש ניסיון מצרי לקראת מוזיאון גדול של יהדות מצרים, כלומר שהמצרים טיפחו את יהדות מצרים, אנחנו יודעים הרי מה קרה אחר כך בשנות ה-50 במובן, נראה איך ממשלת ישראל תעמוד מול העניינים האלה של מוזיאון חדש, זה עוד לא הולך לקרות מחר, בינתיים פותחו 12 בתי כנסת, ושם יש תיעוד חדש על יהודים שהגיעו למצרים, משהו כמו 600 יהודים, בסוף שנות ה-30, מצרים קולטת כ-600 יהודים,
וקולטת הרבה מאוד פליטים אחרים מאירופה שבורחים גם מהפשיזם וגם מגרמניה. שם פשוט כתוב על יהודי שמגיע רופא ונותנים לו משרד וכך הלאה, ברור שהיהודי מצרים עוזרים מאוד, ובעיקר מדובר על יהדות אשכנז וכך הלאה וכך הלאה. אני כרגע לא רוצה להיכנס לפרטים, אני מניח שמיכל יציג את זה בצורה יותר ברורה. גם הציונות פעלה במצרים. רפאל רקנאטי למשל באלכסנדר ב-43. זאת אומרת, יש לנו מלחמה, יש פעילות, יש גם יסוד ציוני שולי, אבל הוא פעיל. בעצם הקהילייה היהודית צמחה והתפתחה בזמן המלחמה. רק אחרי המלחמה, זה נכון, בשני בנובמבר 45, אנחנו מוצאים בפעם הראשונה הפגנות אלימות של האחים המוסלמים, וכשני יהודים נהרגו ורכוש יהודי נפגע. נכון שלפני המלחמה מצרים הצעירה, אגב, היא פעילה אנטישמית כנגד יהודים, זה לא מגיע לקורבנות בנפש. אבל זה כמובן פוגע. אני רוצה פה להתעלם משום פגיעה ביהודים, תחושות של הבדלים, אני דריינתי הרבה מאוד אנשים, כל זה קיים. אני פשוט מציג את זה בצורה קצת ברוטלית של דם. וכמובן, היסוד המרכזי, ובזה עוד אני כמעט מסיים, זאת העובדה שלמרות התקרית המפורסמת שבה הבריטים המליכו כביכול את הוואפט, על זה אני מתעכב הרבה מאוד בספר שלי, להראות שבעצם יש פה איזו הטעיה היסטוריוגרפית. באותה תקרית מפורסמת של הרביעי בפברואר 1942, אני מראה שהממשלה הזאת של הוואפ שחזרה למשול, והיא בעצם שנתה את הגיבוי הגדול לבריטים לנצח אחר כך בעל הלמד, והיא המשיכה עד 44, היא גם סייעה למעלות הברית גם אחרי על הלמד, כי מצרים הייתה אזור נדידה של כוחות ממזרח למערב, אמריקאים, בריטים וכוחות רבים אחרים. זאת הממשלה של מוסטפא אל-נחאס, שלמרות שלאחר המלחמה היא קיבלה הרבה מאוד על הראש, כאילו בשיתוף פעולה עם הבריטים, היא בעצם הממשלה שגם היה לה תפקיד חשוב בהגנה על כל הציבורים, כל המינוריטיז במצרים וגם על היהודים. ובספר שלי אני כמובן מביא הרבה מאוד טקסטים בערבית להראות את ההזדהות הזאת עם, לא כל כך עם היהודים, אבל ההזדהות עם הבריטים כנגד הנאציזם והנאצים. הרי לא צריך להיות מבין גדול בשביל להבין שאומה שחותרת לעצמאות ושמדברת על עצמאות הסתכלה כבר בעצם מסוף המאה ה-19 ומסתכלת על מה שהגרמניה הנאצית עשתה. היא נתנה עצמאות לאוסטריה, היא נתנה עצמאות לצ'כוסלובקיה, היא נתנה עצמאות לפולין, היא נתנה עצמאות לבלגיה, לצרפת, למי נתנה עצמאות? הם לגמרי מבינים מהו הכיבוש הנאצי, מה פירושו, ומבחינה זאת עדיף המשך הכיבוש הבריטי שכבר הגענו להסכמים מסוימים איתו, מאשר כל אופציה אחרת שאמורה ועשויה או עלולה להגיע למצרים. כפי שאני אומר, יש מספיק כוחות במצרים שחושבים אחרת, ואני גם אותם מתאר. נחזור לברלין. בברלין, במאמר הנהדר הזה, שכמובן רובו לא עוסק במלחמת העולם השנייה, מדבר על המין האנושי, כמו מכניס לשם פילוסופיה של הנאורות וכך הלאה. ובאחד המקומות הוא אומר לנו, בניגוד ללוק ורוסו, שחשבו שהדבר הכי חשוב למין האנושי זה חירות, או צדק, או עושר, ושוויון, אני דווקא דוגל בהוק, שאמר שהדבר החשוב ביותר למין האנושי זה ביטחון. מצרים נתנה ביטחון לקהילה היהודית במלחמת העולם השנייה. תודה רבה.